בוקר טוב. נעשה רגע זה אישור קו, בסדר? אנחנו בגדול, ממש בסיום של ספר שמואל, אנחנו נחזור ללמוד ספר שמואל בעזרת השם בשבוע הבא. היום אני רוצה איזשהו שיעור תנ"ך, אני לומד תנ"ך היום, אבל הוא קצת יותר כללי וגם קשור באיזושהי מידה לתחילת חודש אלול. בסדר? אז יהיה שיעור בפני עצמו. ומשבוע הבא בעזרת השם נחזור ללמוד את ספר שמואל בעזרת השם. אתה לא מצליח להשתלט, אתה מתוחכם מדי. לא מגיב. זורקים את זה על הרצפה וברוך אתה אדוני. טוב, אתם מוכנים? מה שאני רוצה לעשות היום זה לצאת למעקב בעקבות פסוק אחד שקראנו בפרשת ראה, ואני מנסה לראות איך הוא מתאבא, איך הוא מתפתח, עד לביצוע שלו בספר יהושע. וזו דוגמה יפה לראות את ההתפתחות מהתורה לנביאים, כשעל הדרך אנחנו נרוויח פה גם כמה סוגיות. בסדר? מוכנים? מתאים לכם? יופי. אז תחזיקו ראש, כי אנחנו יוצאים למסע. קראנו בשבת את פסוקי הפתיחה של פרשת ראה. קראנו, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והקללה אם לא תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. עכשיו עד כאן הפסוקים האלה נראים כמדברים על איזה רעיון, כאילו יש ברכה, יש קללה, אוקיי, זה אפשר לקרוא לזה משהו מופשט. אבל התורה יוצאת מגדרה פה ואומרת, לא, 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 זה לא משהו מופשט, זה משהו קונקרטי לגמרי. זה אירוע שצריך לקרות במקום ספציפי, והיא מתארת אותו. והיה כי ביאך אדוני אלוהיך לארץ אשר אתה בשם על הרשתה, ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הכללה על הר עיבל. טוב, יפה. לא מספיק, לא מסתפקת בזה התורה, היא גם ממקמת את זה בצורה מדויקת. אלוהימה בעבר הירדן, אחרי דרך מבוא השמש, בארץ הכנעני, היושב בערבה, מול הגלגל, אצל אלוני מורה. אני לא מכיר עוד פסוק אחד בתורה שהוא ככה מפורט לגבי מקום. לא מדויק, אבל זה מגיע למקום אחר. למה לא מדויק? איפה הר עיבל זה לעומת... מה? תגיד, מה? מה הבעיה? מה? איפה המקום הזה יוצא? הר גריזים והר עיבל? זה מאוד... התורה מתארת את זה בצורה מאוד מדויקת. הלוהמה בעבר הירדן. זה אתה יודע איפה עבר הירדן? בעבר המערבי. אחרי דרך מבוא השמש. דרך מבוא השמש זה כמו ציר אלון של היום. זה הדרך שמן אתה רואה את השמש בה, כן? בארץ הכנעני, היושב בערבה. הערבה, כבודו, זה לא הערבה של היום. אלא הערבה במקרה זה ביטוי פתוח, ביטוי למקום פתוח, כלומר הבקעה בעצם של ימינו, מול הגלגל אצל אלוני מורה. יש כל מיני מקומות שנקראו גלגל, עד היום יש תל, נקרא תל אל ג'לג'ול, שנמצא פחות או יותר באזימות מזרחי לאלון מורה. אתה עולה משם, ובעצם לעלות את נחל תרצה. מי שמכיר את הוואדי פארה, נחל תרצה, אין אלפוקה תחתה, אין אלפוקה אלה, יש שתי מעיינות שם, אתה עולה בנחל תרצה, בום, אתה נופל על המפתח בין הר גריזים להר עיבל. הייתה לי את הזכות לעשות את זה עם טנקים. ובאינתיפאדה הזה... יפה, כבודו, בדיוק שאלת את השאלה, אני שאלת. כרגע, פתיחת פרשת ראה, מספרת לנו כאן איזה סיפור, ברור לנו שהוא משהו משמעותי, כי זה לא רק איזה רעיון מופשט, ברכה וכללה, אלא התורה... ממקמת את זה, אבל אנחנו עדיין לא מבינים מה. מה ברכה, מה כללה, מה נשים, לא כתוב כאן. מה עושים? מה עושים? לא ברור, איך שמים ברכה על הר, מה עושים? זה היינו כיפה. אגב, הערה מעניינת, מאוד אפילו, הפרשנים שפרשו את התורה, לנו יש את הזכות, הנה ראיתם, אני בדקה וחצי הסברת לכם איפה זה. הר גריזים והר עיבל, למה? טוב, לא צריך להיות כזה חכם, מספיק לטייל שם כמה פעמים ולהכיר את המקומות. יצא לי לטייל שם. בכל המקומות האלו,
בעצם הגבעות של איתמר, לרדת לביקה, שם אתה, אתה בעצם רואה את הכל. הפרשנים לא היו בארץ ישראל. הרמב"ן אומר כאן משהו נפלא מאוד. הרמב"ן אומר, יראה לי שהר עיבל זה הצפוני, והר גריזים זה הדרומי. מאיפה הוא יודע? כי הוא אומר, על הר עיבל כתוב, ונתת את הכללה על הר עיבל. כללה זה רעה, מצפון תיפתח הרעה. הר גריזים זה ברכה, ברכה זה ימין, זה מדרום. צודק הרמב"ן? צודק. אבל בלי להכיר את המפה, הוא דקר את הנקודה. אנחנו עדיין לא מבינים מה כתוב כאן. מה שהתורה מצמצמת בפרשת ראה, היא מרחיבה בפרק כ"ז, וברשותכם אני רוצה שנעשה כאן איזה בוחן פתע. אני אקרא את הפרק הרלוונטי, ואז אני אשאל אתכם שתגידו לי במילים שלכם מה נאמר בו. בסדר? עידן, מה אתה מוכרח? זכור. אז אני דילגתי לפרק כ"ז. ויצב משה וזקני ישראל את העם לאמור, שמור את כל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם היום. והיה ביום אשר תעברו את הירדן אל הארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך, והקימותה לך אבנים גדולות, וסדתה אותם בסיד. וכתבת עליהן את כל דברי התורה הזאת בעוברך, למען אשר תבוא אל הארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך ארץ, זבת, חלב ודבש, כאשר דיבר אדוני אלוהי אבותיך לך. והיה בעוברכם את הירדן, תקימו את האבנים האלה אשר אנוכי מצווה אתכם היום, בהר עיבל, וסדתה אותם בסיד. ובנית שם מזבח אדוני אלוהיך, מזבח אבנים לא תניף עליהם ברזל, אבנים שלמות תבנה את מזבח אדוני אלוהיך, ועלתה עליו עולות לאדוני אלוהיך. וזבחת שלמים ואכלת שם, ושמחת לפני אדוני אלוהיך, וכתבת על האבנים את כל דברי התורה הזאת בהר היטב. מדבר משה והכהנים והלווים אל כל ישראל אמור, הסכת ושמע ישראל, היום הזה נהיית לעם לאדוני אלוהיך, ושמעת בקול אדוני אלוהיך, ועשית את מצוותיו ואת חוקיו אשר אנוכי מצווך היום. ויצב משה את העם ביום ההוא לאמור, אלה ירדו לברך את העם על הר גריזים, ועוברכם את הירדן, שמעון לוי יהודה ויששכר יוסף ובנימין, ואלה יעמדו על הכדלה בהר עיבל, ראובן גד ואשר וזבולון דן ונפתלי, וענו הלווים ואמרו אל כל איש ישראל כל רם, ואז יש כאן רשימה של 11 ארורים, נקרא אותם ככה במהירות, ארור האיש שיעשה פסל ומסכה, תועבת אדוני מעשה ידי חרש ושם בסתר וענו כל העם ואמרו אמן, ארור מקלה אבי ואמו, ארור משיג גבול רעהו, ארור משגה עבר בדרך, ארור מתי משפט גרתו באלמנה, ארור שוכב עם אשת אביו, שוכב עם כל בהמה, ארור שוכב עם חותנתו, אחותו, ארור מכה רעהו בסתר, ארור לוקח שוחד להכות נפש דם נקי, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם, ואמר כל העם אמן. זהו. מה כתוב בפרק הזה? מה כתוב בפרק הזה? אני מבקש, כן, עידן, בבקשה. נפלתי עליך כאילו, חזק. אתה לא חייב. מי רוצה? כל מי שחם, פופקורן, מי שחם שיקפוץ. קראנו פרק בתורה, לא קראתי סינית. להגדיל את העם, לחלק אותו לכל אלו כאן ואלו כאן, להקים מזבח לסבוע, ולהקריא להם את העיקרים, לא לעשות ככה, לא לעשות ככה, ולהגיד, אבל כאילו... יפה, ודאי, כן, זה מה עוד? פירוט, מה שקראנו... מישהו חושב אחרת? מה? זה למעשה מצגת, שחצים השבטים עומדים על הרחב, שחצים השבטים עומדים על הרחב, ובאמצע נמצאים השיטה הנוספת. כן, כן. וחוזרים על הדברים. מה? טקס חניכה, היום עכשיו תרבות על ירדן, מיד בהתחלה, יפה, יפה, כבודו כאן עלה על נקודה חשובה מאוד. אז אם כבר זה, אז אולי אתה יכול עוד רגע לתת עוד מבט, אתה רואה פה, אתם רואים פה טקס אחד? יש פה שניים. לא. לא. או, יפה מאוד. יפה. יש פה שני טקסים. בפרק כ"ז, יש פה שני מעמדות, לא טקסים. שני מעמדות, אנחנו רוצים לנסות להבין כל מעמד בנפרד, מה המשמעות שלו, ואז ללכת לספר יהושע ולראות את הביצוע שלהם. בסדר? בואו נתחיל דווקא מהמעמד השני שמתואר כאן. בסדר? נתחיל מהמעמד השני. נדבר, זה יפה, יפה אמרת. יש כאן הבדלים גדולים בין המעמדות. רק בואו נציין את ההבדלים. המעמד הראשון
נעשה, אולי נציין קודם כל, רק נמלל את זה ואחרי זה ננסה להעמיק. המעמד הראשון הוא מעמד שצריך לקרות ביום שעוברים את הירדן. שזה, ברגע שאתה לומד תנ"ך בתלת ממד, אתה מבין שזה משימה מאוד מאוד מורכבת, כי ביום שהם עוברים את הירדן, הם נמצאים קודם כל בשטח אויב, הם גם בשטח נחות, כי הם נמצאים למטה והאויב נמצא למעלה, והם אמורים לעשות איזה מסע מזורז מאוד, ולהגיע להר עיבל, שזה נקודה מאוד גבוהה וחשופה, שוודאי יראו אותם שם, כדי לעשות איזה משהו לא בדיוק ברור, להקים איזה מזבח וכו'. זה מעמד אחד. מעמד שני, הוא לא צריך לעשות ביום שעוברים את הירדן, אלא בעוברכם את הירדן מתישהו, וזה מעמד הרבה יותר רחב וכללי, צריך להביא לשם את כל עם ישראל, ולעמוד על ההר הזה ועל ההר הזה וכו'. וזה המעמד השני, מה שדיברה עליו התורה בפרשת ראה. בסדר? אלה שתי מעמדות נפרדים, אנחנו צריכים לנסות להבין, להעמיק ולהבין כל אחד. אז אתם יודעים מה, אולי דווקא נתחיל מהמעמד הראשון, יהיה לנו יותר נוח. כמו שהוזכר, המעמד הראשון יש עליו הרבה מאוד שאלות. קודם כל, למה הוא צריך לעשות ביום שעוברים את הירדן? מה הסיבה? כאילו בו ביום. הדבר השני זה גם מה עשו בו, עוברים את הירדן, לקחו אבנים מהירדן, היו צריכים להעלות אותם אל הר עיבל, לבנות שם מזבח ענקי, לסוד אותו בסיד, ולכתוב עליו בדברי התורה באר היטב. עכשיו, התורה אומרת לנו, כתוב כאן מהי הסיבה. מה הסיבה? כתוב, וכתבת עליהן את כל דברי התורה הזאת בעוברך, למען אשר תבוא אל הארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך ארץ זבת חלב ודבש, כאשר דיבר אדוני אלוהי אבותיך לך. כלומר, המעמד הזה הוא שער הכניסה שלנו והזכות שלנו לרשת את הארץ. שמעתם? כאילו יש כאן איזה מעמד שבזכותו נוכל לרשת את הארץ. מה הכוונה? רבותיי, התשובה היא לזה, היא מאוד מיוחדת. המעמד הזה בכלל לא קשור לעם ישראל. הוא לא קשור אלינו. הוא קשור למי? אל הכנענים שנמצאים כאן. ולכן, הר עיבל זה נון גובה מרכזי מאוד בתוך לב עמי כנען היושבים בארץ ישראל. הולך כנעני לישון באוהל שלו בסבסטיה בשומרון, או בבית שלו. קם בבוקר, מסתכל על ההר הגבוה שנמצא, מה הוא רואה? על ראש ההר. לא רואה התקהלות! אתה עוד במעמד השני, כבודו, אנחנו במעמד הראשון. הוא רואה מזבח ענק, אדם זרת על חפר שם, זה היה מבנה ענק, באיזה צבע? לבן, סיד, זה בוהק. אני מזכיר לכם, התורה בפרשת ראה אמרה, זה נמצא אחרי דרך מבוא השמש, כלומר, כשהשמש זורחת, היא מכה בקרניה. על פסגת הר עיבל, ואתה רואה את זה מקילומטרים, את הדבר הזה. אין מקום שלא רואים את זה. זה בולט מאוד. המבנה המונומנטלי הזה, הגדול, בפסגת הר עיבל, שלא היה פה אתמול בלילה. אוקיי? הכנענים נמצאים פה מאות שנים, זה לא היה. הוא קם בבוקר, הוא רואה, בתוך כדי הלילה, נעשתה כאן איזו פעולה, התורה מכוונת לפעולה מבצעית, כלומר, יהושע אמור לקחת גדוד, קומנדו מובחר, כנראה משבט גד, גדוד, גד, גד, בלילה, כי זה תנועה בשטח אויב. הם מעמיסים, כל אחד על הגב שלו, אבן מהירדן, אבן 20 קילו, גדוד 100 לוחמים או 200 לוחמים, תנועה לילית חשאית, דרך נחל תרצה, עולים את העלייה, מתנשפים, אבל עם הפקלים של 20 קילו מגיעים, בונים, סיד, כותבים, תכף נראה מה כתבו, ומיד חוזרים חזרה למחנה. זהו. המשימה בוצעה. ביום שתעברו את הירדן. חזר אומרים, מסכת סוטה, עשו באותו לילה 30 קילומטר הלוך, 30 קילומטר חזור. סביר. אפשרי. בבן? בסדר, 20 קילו. יפה. לא אפשרי? למה לא? חלילה נס, ארץ ישראל, אין שום נס. מה? 30 קילומטר הלוך חזור אפשרי. כבר נעשה, אפילו צהל עשה את זה כמה פעמים. מה? 60 מיל, חזל אומרים. לא, לא, 30 הלוך, 30 חזור, מה הבעיה? אפשרי. אפשרי. מה? מה? לא, הם, כן, הם, זה, ככה חזל אומרים. אולי היה להם איזה קפיצת הדרך, סייעתא דשמיא, אבל פשטות זה. אז
אם אתה הולך 12 שעות ואתה עושה קצב 6, אז אתה עושה אפילו 120 קילומטר, אפשרי. היה פעולת תגמול ידועה, פעולת חברון. מאיר הרציון ועוד לוחם, שני לוחמים בסך הכל, הלכו בלילה אחד, זה היה קרוב ל-50 קילומטר, הלוך וחזור. מאזור חוסן, היה זה הגבול, עד לחברון, עשו שם זה וחזור. זה היה לילה מושלג וזה, זה היה כאילו שם את רף הביצוע של צהל, העלה אותו, רמה מאוד מאוד גבוהה. טוב, אבל מה המטרה של הסיפור הזה? רבותיי, התשובה היא אחת. שימו לב. אני אנסח את זה בשפה בת זמננו. האם כיבוש ארץ ישראל על ידי עם ישראל בתקופת יהושע, וגם בתקופת הציונות, אמור להתכתב, או אמור להיות עם הצדקות מוסריות כלפי אומות העולם? תשובה, כן. כלומר, אפשר להגיד, אנחנו לא שמים עליהם שום דבר, אנחנו באים, כובשים וכל זה. לא. התורה מצווה עלינו לספר מי אנחנו לאומות העולם. להגדיר מי אנחנו. שלא יאמרו אומות העולם, טוב, הגיע כאן איזה אומה, הם הכי בריונים פה, פשטו, גנבו אותנו, גזלו אותנו, עיפו אותנו, כי אז עם ישראל מאבד את מה? מאבד את ההשפעה, את יכולת ההשפעה המוסרית שלו על אומות העולם. אז לכן מיד ביום שעוברים את הירדן, זה חשוב מאוד, צריך לשלוח כוח למקום הבולט ביותר, ולהקים שם איזה קירות גדולים עם סיד, ושם כתוב את דברי התורה בער היטב, הפרשנים כאן אומרים מה הם דברי התורה בער היטב, זה קטעים נבחרים מספר דברים. עשרת הדיברות, איסור עבודה זרה, קצת היסטוריה של עם ישראל, כאילו ציונות על רגל אחת. בואו תבינו מי אנחנו. אנחנו הבנים של אברהם, יצחק ויעקב. אנחנו היינו כאן, אנחנו מאמינים באל אחד, זו הארץ שלנו, אנחנו הבאנו לעולם את עשרת הדיברות, אנחנו הבאנו לעולם את המוסר. אתם רוצים להיות כאן בארץ? אתם צריכים לקבל על עצמכם את השלטון שלנו, אתם צריכים לקבל על עצמכם אמונה באל אחד, אתם צריכים להפסיק לעבוד עבודה זרה, אתם צריכים לחיות חיי משפחה מתוקנים. אנחנו מספרים לאומות העולם מה זה ומי זה עם ישראל, כדי לתת להם הזדמנות אמיתית להיות חלק מהתהליך הזה, לתקן את עצמם. בסדר? וזאת, זה כאילו, זה הוואוצ'ר שלנו, שמאפשר לנו את ירושת הארץ. אנחנו לא באים כאן לארץ ישראל רק בשביל עצמנו. הכניסה לארץ היא גם עניין אוניברסלי. לטובת אומות העולם גם. וצריך לספר להם על זה. יפה, יפה. אתה מקשה עליי. מקשה. בסדר גמור, אני אענה לשאלה הזאת. אבל אני רק רוצה להזכיר לך את הרמב״ם שאומר שיהושע לפני שהוא נכנס לארץ ישראל הוא שלח ג' פרוס דגמאות, כן? לא כמו היום צהל לפני שהוא מפציץ הוא שולח הודעות למשפחה המופצצת, למחבל, כן? אנחנו הולכים להפציץ, תברח. מה? כן, כן, נא לא להיות, אנחנו רוצים להפציץ. אז יהושע שלח ג' פרוס דגמאות, שלושה כתבים. כתב אחד, מי שרוצה להשלים, ישלים. כתב שני, מי שרוצה ללכת, ילך. כתב שלישי, מי שרוצה לעשות מלחמה, יעשה מלחמה. ככה הרמב"ם מביא את זה. אז כשאתה אומר, מי שרוצה להשלים, ישלים. אבל ישלים עם מה? עם מי? מי אתם? צריך לספר לו מי אנחנו. האם כולם, כולם ירוצו ישר להתגייר? כנראה שלא. האם חלק כן? יש אפשרות. אנחנו חייבים, מבחינה מוסרית, לספר את הסיפור שלנו. אנחנו לא עוד אומה, שאתה יודע, נגיד האתוס האמריקאי, האתוס האמריקאי הוא כאילו האדם הלבן שחצה את האוקיינוס והלך לארץ לא נודעת ויישב אותה. אבל אם תשאל את האינדיאנים, מה הם יגידו לך? מה? גזלנים! הגיע האדם הלבן, או בכלל בדרום אפריקה בכלל, הגיע האדם הלבן, גנב אותנו, גזל אותנו, חטף אותנו לעבדים. הרי בארצות הברית אנחנו יודעים איפה הגיעו לשם כל האפרו-אמריקאים. הם חטפו אותם, ממש, פשוטו כמשמעו. הלכו וחטפו אנשים והעבירו אותם לאמריקה שיהיו עבדים בשדות הטבק הבלתי נגמרים. אז יש כאילו זה קטע מוסרי רובץ. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו, עם ישראל, שיהיה לנו כזה קטע מוסרי חלילה. אנחנו באים ומספרים מי אנחנו, מה הסיפור שלנו. היינו כאן, אנחנו, זאת הארץ שלנו, אנחנו חוזרים לכאן, ואנחנו גם נותנים לכם אפשרות להתברך מהעניין הזה. מי שזה מזכיר לו, נגיד, את הדרוזים של ימינו, לא טועה.
הדרוזים אין להם שום בעיה, עכשיו חוק הלאום אין להם שום בעיה עם העובדה שזו מדינה יהודית, וזה דגל יהודי, הם שרים התקווה, אין להם שום בעיה עם זה. ובוודאי, אתה, מדינה יהודית של העם היהודי, ואנחנו קראתנו ברית איתכם לעזור לכם, להיות איתכם, במדינה היהודית, לא מדינה דרוזית, ככה הם מדברים. עכשיו עושים עליהם איזה סיבוב כנראה או משהו כזה. והם מתברכים מהדבר הזה, וגם אנחנו יש לנו מחויבות כלפיהם. שלדאוג שיהיה להם טוב. בסדר? אז זה... אתה הצבעת או שרק הרמת את היד? כן. נכון, וגם בג'סר א-זרקא. עידן, סליחה, אני מטריח אותך. חתן. גם בג'סר א-זרקא, נכון. נכון? חזרנו לכאן. יפה. זה מאוד מאוד חשוב. ולכן התורה אומרת, למען אשר תבוא אל הארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך. בלי זה, כביכול, אין לנו זכות לרשת את הארץ. בלי שאנחנו מספרים לאומות עליהם ונותנים להם הזדמנות אמיתית להיות חלק מהסיפור. הם לא חייבים להתגייר אבל, אגב. מספיק שמי הוא גר תושב. גר תושב, מי שלא עובד עבודה זרה, מקבל את המרות של עם ישראל, אתה לא... אפשר למצוא בני נוח, אתה משאיר אותו. ברור? פתאום המיקום ברור. ברור למה זה אמור להיעשות מיד שעוברים את הירדן. זה, כמו בתולדות הציונות, אתם יודעים, זה קרה ככה גם בתולדות הציונות. היה הרבה מאוד ועדות לקראת ההחלטה על החלוקה, היה ועדת פיל, והשולחן העגול, ומקדונלד, וכל מיני דברים כאלה, פספיל ועוד כל מיני שמות. תודה ברוכתי, סליחה על התרחה. ובעלה על הכותל, ובכל אחד מאלה היו צריכים להגיע מנהיגי היישוב, בן גוריון, ויצמן וכו', ולהסביר למה בעצם עם ישראל רוצה לחזור חזרה לארץ ישראל. מה הסיבה? ושם יצאו דברים יפים מאוד. בן גוריון עמד מול הוועדה האנגלית ואמר להם, לא המנדט הוא התנ"ך שלנו, אלא התנ"ך הוא המנדט שלנו. כן? וכל מה שהם אמרו, כמובן, לא סיפק את הרב קוק, יום ג' באלול, שאמר, צריך לדבר את הדברים הכי גדולים. גור הרי יהודה, נאור מתרדמתו, חוזר אל אדמתו, לברכת האנושות כולה. יביא ישועה לכל האנושות, וצריך למחוק את הפרגרף, הציונות דבר אין לה עם הדעת, לכתוב פרגרף אחר, שהציונות היא המילוי והמימוש של חזרת עם ישראל לארצו, לחיות בו חיים יהודיים שלמים, עם כל הגודל והמילוי של הפתגם הזה, וכן על זה הדרך, כן? כלומר, זה מאוד משמעותי, מה הסיפור שאתה מספר? כלפי אומות העולם. ועכשיו תראו דבר נפלא. יש מבנה בתנ"ך, עד כאן אתם איתי? עד כאן הסברנו רק את המעמד הראשון. שצריך לעשות מתי? ביום שעוברים את הירדן. על ידי מי? כוח משימתי צבאי מובחר לעניין. בנונגו והר עיבל, בולט, בוהק, לבן, כולם רואים את זה. כתוב בהר היטב, חזן אומרים בהר היטב זה 70 לשון. כלומר, אף אחד לא יוכל להגיד, לא הבנתי, יהיה כתוב בערבית, יהיה כתוב בצרפתית, באנגלית, כל השפות שיש כאן, כל מי שמגיע יוכל לקרוא. כדי שיבינו מי זה עם ישראל, ואז תהיה להם אפשרות לבחור. יש לנו כלל בתנ"ך מאוד מעניין שלפני סיפור גדול קורה אותו דבר אבל בקטן. דוגמה, עם ישראל, שבטי ישראל, יגלו מארץ כנען בגלל סכסוך בין האחים, יהיו במצרים, יפרו וירבו מאוד ויצאו משם ברכוש גדול. בסדר? זה הסיפור הגדול. מה הסיפור הקטן? יעקב בורח בגלל עשיו, סכסוך עם האחים, מארץ כנען ללבן, נמצא שם, פרה ורווה, וחוזר חזרה לארץ כנען ברכוש גדול. זה הסיפור הקטן לפני הסיפור הגדול. בסדר? כאילו, יש כל מעשה אבות סימן לבנים. עם ישראל יצא מארץ מצרים, כבני מלאכים, זה הסיפור הגדול. הסיפור הקטן, משה גדל במצרים, כמו שעם ישראל נמצא בית הזה, ויוצא משם בעצמו, נמלט למדיין, ואחרי זה חוזר. ככה זה... מה הסיפור הקטן שקודם לסיפור הגדול? הסיפור הגדול זה היומרה של עם ישראל לתקן את העמים כולם. לתת להם סיכוי, לראות חיים מוסריים. הרי מה זה שבע מצוות בני נוח? מה זה? זה הרף המוסרי המינימלי ביותר. לא לגנוב, לא לרצוח. אמונה באל אחד, להקים מערכת משפט, לא לקלל את השם, דיני משפחה הכי בסיסיים. זה כאילו, זה מינימום של צלם אלוקים. זה לתת צ'אנס לבני אדם שנבראו בצלם אלוקים לחיות כמו שצריך. זה הסיפור הגדול. מה הסיפור הקטן? הסיפור הקטן הוא הפרק שפותח את ספר יהושע. פרק ב'. הסיפור על רחב הזונה.
אתה אומר לעצמך, מה כזה חשוב הסיפור הזה? למה הוא פותח את ספר יהושע? זה נראה איזה אפיזודה כל שהיו מרגלים, תפסו אותם, הסתירה אותם. למה זה כזה? אבל הסיפור הזה בעצם מספר את האפשרות לתקן. אם זה קרה איתה רחב, והיא בתחתית, כן? היא גם כנענית וגם עוסקת במקצוע הכי פרוץ והכי תמה. אם אצלה משהו התעורר, אם אצלה משהו השתנה, זה אומר שזה יכול לעבוד, לשאלתך מקודם. לא. חלילה, חזור בך. מה אומרים חז"ל? חז"ל אומרים שרחב התחילה לזנות, מתי? כשעם ישראל חטא בעגל. כלומר, עם ישראל יצא ממצרים, היה עבר איזו שמועה באנושות כולה שקרה משהו. קרה משהו, וואו, כאילו זה. עם ישראל יצא ממצרים, היה קריאת ים סוף, היה כאילו שמוע מאיר גזון, חילה חדש ופלשת, כולם, זה היה קמה מדינת ישראל, כאילו. פתאום עברה שמועה, הם כמונו, הם גם עובדים עבודה זרה. כאילו, אז רחב אמרה לעצמה, וכנראה לא רק היא, אז אין סיכוי. אין באמת שום דבר למה לחיות למענו. אז זהו, העולם הזה הוא רק הנאות. אז אם הנאות, אז עד הסוף. הלכה וזינתה. פתחה עסק לעניין. מתי היא מתחילה להרגיש שאולי יש אפשרות לחיים אחרים? חיים מוסריים, חיים בעלי משמעות, חיים של משפחה, חיים של יושר. כשעם ישראל גומר את התיקון שלו 40 שנה במדבר, ומתחיל להתקרב לארץ ישראל. היא מרגישה את זה. ולכן אומרים הפרשנים, שהם אומרים לה, מרגלים, את תקוות חוט השני תקשרי בעד החלון. מה זה חוט שני? חוט אדום. מה זה מזכיר לכם? יום כיפור. חוט אדום שנהפך ללבן. הם כאילו אומרים לה, יש לך תקווה. יש לך תקווה, ודרכך יש תקווה לאנושות כולה. יש תקווה. האנושות לא נגזר עליה לחיות חיי רוע, אכזריות, ומלחמה, ורצח וגזלה. יש לאנושות תקווה בדמות עם ישראל, שמספר להם סיפור אחר. ואתם יודעים שארצות הברית של אמריקה היא בנויה, האתוס שלהם בנוי על עם ישראל. על היציאה ממצרים, על הזה, על אלוהים, על... הם בעצם בנויים עלינו בהקשר הזה, על האתוס הלאומי שלהם. אז לכן הסיפור עם רחב, וחז"ל אומרים שיהושע התחתן עם רחב. התחתן איתה. מה? ויצאו נביאים ונביאות ממנה. למה הוא התחתן איתה? זה לא... זה נישואים כאילו עם אמירה, עם משמעות. יהושע אומר, זה חלק, אפילו חלק מרכזי מהמטרות שלנו, זה לתקן את אומות העולם, והנה אחת הצלחנו. ואם הצלחנו איתה, למה לא נצליח עם עוד? זה המשמעות של המעמד שמופיע בתחילת פרק כ"ז, שפונה כלפי אומות העולם. עכשיו ננסה לעבור למשמעות של המעמד שמופיע בסוף פרק כ"ז. זה מעמד אחר. שונה. גם הזמן שלו שונה, כי הוא לא צריך לעשות ביום אשר אתם עוברים את הירדן, אלא כעוברכם את הירדן, זה מתישהו. וגם, כמובן, הגודל שלו שונה. כתוב, ואמרו אל כל איש ישראל כל רם. מה תכלית המעמד הזה? וזה אגב המעמד שמופיע גם בתחילת פרשת ראה. התכלית של המעמד הזה הוא בעצם מעמד הר סיני של ארץ ישראל. בסדר? מה הכוונה? קח את מעמד הר סיני, תהפוך אותו, זה זה. היסוד הדומיננטי ביותר במעמד הר סיני הוא יסוד הכפייה. כפה עליהם הר כגיגית. עוד לפני מדרשי חז"ל, קחו עם של עבדים, לפני 40 יום יצאו ממצרים, 50 יום, שימו אותם בתחתית ההר. ברה, ברקים, רעמים, ענן כבד על ההר, שופר, עניינים. ברור שהם יגידו כן, נכון? זה כפייה. לאורך 40 שנה במדבר, כל סטייה קטנה חוטפים סטירה, זה כפייה. הם גם ככה נמצאים מתחת לידיים של משה רבנו, זה כפייה. כל מתן תורה בעצם בנוי על כפייה. זה מתאים למדרגה ילדותית. בדיוק כמו שאנחנו כופים על ילד, אתם יודעים שהטיפוס שהכי דומה לעבד היום, זה ילד קטן. אתה מחליט עליו הכל, מה הוא ילבש, מה הוא יאכל, מתי הוא יחזור, מתי הוא ילך. אתה שולט לו על השעון, שעון המשימות שלו.
הוא בעצם זה ילד קטן, עבד, נכון? והוא עושה מה שאומרים לו. אתה בא לבית הכנסת? כן, יאללה, בוא. אוכלי לבית הכנסת. הוא שב פה עכשיו, תתפלל, עכשיו תצא. אבל זה החיים, זה לא ככה. ועם ישראל שנכנס לארץ ישראל, הוא כאילו עובר שלב. הוא עובר שלב קודם כל מבחינה פיזית. זהו, אף אחד כבר לא יהיה מתחת לידיים של משה. חלק יגורו בקירת שמונה, חלק יגורו באלת, חלק יגורו בדרום, חלק בצפון. זה מאוד מאוד רחב. אז מה צריך עכשיו? אחרי 40 שנה, ואחרי שעברנו את שנות הילדות, צריך מעמד מחודש של קבלת תורה שיהיה באופן רצוני מבחירה. כשאתה רוצה לעשות מעמד מבחירה, אתה תשתמש קודם כל בטופוגרפיה שמעודדת את זה. אתם יודעים, התנ"ך הרבה פעמים עושה שימוש בטופוגרפיה. כשאתה רוצה להעביר חוויה, הטופוגרפיה צריכה לתמוך את זה. הר גריזים והר עיבל זה מקום של בחירה. תבחר. או פה, או פה. זה לא מישור. זה מקצין את האפשרות שאני צריך להכריע, לבחור. אני או פה, או פה, תחליט. או בהר גריזים, או בהר... אין אמצע. או גריזים, או עיבל. בכלל, שכם זה מקום לאורך התנ"ך שמאוד מאוד, נקרא לזה... לא. זה מה שרציתי לא להגיד בדיוק. איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? שכם זה לא מקום מועד לפורענות. חלילה, יוסף קבור שם. שכם ראשי תיבות שם כבוד מלכותו. מה זה שכם? יעקב מברך את שכם. שכם זה מקום של ברור. אם בחברון או בבאר שבע, הם מתחברים, הכל זה. כשמגיעים לשכם, זה נהיה, רגע, רגע, מה מתחברים? או אני או, כאילו, מי צודק? אם בחברון ובאר שבע, אחים מסתדרים אחד עם השני, כשמגיעים לשכם, אומרים אחד לשני, רגע, זה לא עובד ככה, זהו, אנחנו צריכים להחליט. או אנחנו, או הוא, מי צודק? ברור. ולכן, בשכם, שמעון ולוי, אומרים ליעקב, מה זה כל הדבר הזה? זה, ואתה רוצה לעשות דיפלומטיה עם שכם בן חמור. שכח מזה, או אנחנו, או הוא, נהרוג אותם. בשכם, כמו שהזכרנו, יוסף והאחים, בשכם מתבררת המלוכה. רחבעם, ירובעם, זה מקום של ברור. מקום של ברור הוא מקום נוקב. זה מסביר דבר מאוד מאוד מופלא בספר, בסוף ספר יהושע, כשיהושע לקראת מותו, והוא כמובן חושש מה יהיה אחרי מותו, והוא רוצה שוב פעם לתקף את הברית הזאת, אז הוא לוקח אותם לאן? לשכם, פרק אף דלד. ויאסוף יהושע את כל שבטי ישראל שכמה. ויקרא לזקני ישראל ולראשיו ולשופטיו ולשוטריו ויתעצו לפני האלוהים. ואז הוא סוקר פה סקירה היסטורית מאוד מאוד ארוכה. ובפסוק י' הוא אומר להם ככה. ועתה, יראו את אדוני ויבדו אותו בתמים ובאמת. כלומר, מתוך בחירה. לא מתוך כפייה. ואז בסתר תעשו מה שבא לכם. בתמים ובאמת. והסירו את האלוהים אשר עבדו אבותיכם בעבר הנהר ובמצרים ועבדו את אדוני. ואם ראה בעיניכם לעבוד את אדוני, בחרו לכם היום את מי תעבודון. אם את אלוהים אשר עבדו אבותיכם ואם את אלוהי האמורי. בחרו, תבחרו, זה המקום. ואז עם ישראל אומרים, לא, לא, אנחנו רוצים לעבוד את השם. אומר להם יהושע, זו תשובה צפויה מראש. הכנתם אותה. הוא דוחק אותם. והוא אומר, לא תוכלו לעבוד את אדוני, כי אלקנו. עד שהעם אומר, ויאמר העם אל יהושע, לא. כי את אדוני נעבוד, כאילו הם זועמים עליו. ואז, ויאמר יהושע אל העם, עדים אתם בכם, כי אתם בחרתם לכם את אדוני לעבוד אותו, ויאמרו עדים. שכם זה מקום הבחירה. ולכן, תשימו לב, בואו רק נתאר את המעמד הזה שראינו, הוא בדיוק הפוך ממעמד הר סיני. במעמד הר סיני הקדוש ברוך הוא למעלה וישראל למטה. פה, ישראל למעלה, והקדוש ברוך הוא, אהרון והלווים נמצאים למטה. במעמד הר סיני יש רק אמירה אחת. אנוכי השם אלוקיך, טה טה טה, לא יהיה לך שבת, קשרו, לא תרצח וכו'. כאן, אומרים הפרשנים, יש תמיד שתי אמירות. ברוך וארור. תחליט מה אתה רוצה, ברוך או ארור. ועם ישראל צריך להסכים, להגיד אמן, אמן זה הסכמה. מה התוכן של הארורים שמופיעים כאן? מה המכנה המשותף בין כולם? מילה אחת. איזה מילה? מילה היא סתר. אלה דברים שנעשים בסתר.
אם קיבלת על עצמך משהו מכפייה, כפייה, הכריחו אותי, אז בחוץ, שלא יתפסו אותי, אבל בבית אני אעשה מה שבא לי. אבל אם בחרתי, יש מקום לצפות שמה, שאני אקיים את זה גם בסתר, גם כשאף אחד לא משגיח עליי, גם כשאף אחד לא רואה. תראו את הארורים. ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה תועבת אדוני מעשה ידי חרש ושם בסתר, אנו כל העם ואמרו אמן. מקלי אביו ואימו. אדם יוצא החוצה, מתלבש יפה וזה, חתיך, אבל בתוך הבית הוא מתנהג לא יפה להורים שלו. מי ידע מזה? אף אחד לא יודע מזה. אמן. משיג גבול רעהו. תחרות לא הוגנת. אף אחד לא יודע מזה, אם אתה באמת תכמנת או לא. אמן. משגה עיוור בדרך. מי יודע אם הבאתי עצה לא הוגנת לעיוור כי אני בעצמי טעיתי או כי התכוונתי להכשיל אותו. אף אחד לא יודע. זה רק הלב, הלב יודע. אמר כל העם אמן. אחרי זה יש כאן רצף של ארור מטה משפט גר יתום ואלמנה. הם לא יודעים להתלונן. הגר היתום ואלמנה הם חלשים. הם לא מכירים את החוקים, את הכללים. אתה יכול לעבוד עליהם בסתר. אמן. אחרי זה יש כאן רצף של גילוי הראיות בתוך המשפחה. גם קל להסתיר. שוכב עם כל בהמה, זה בשדה, אף אחד לא רואה. ארור מכה ראהו בסתר. קיבלתי לפני לא יודע כמה זמן, זו תמונה כזאת, מה זה מכה ראהו בסתר? רואים נער, יושב כזה כפוף על מחשב, עם קפוצ'ון למעלה, וכתוב ארור מכה ראהו בסתר. כאילו עושה שיימינג לאיזה מישהו. כן? מי יודע, עשיתי איזה שיימינג, איזה משהו. אין. עכשיו גילו שאיזה מישהו, איזה פוליטיקאי, החזיק קבוצת טוקבקיסטים כאילו בשכר, שעקבו אחרי פוליטיקאים מתחרש לו, וכל פעם שתה עליו כתבה, הם עשו כאילו תגובות נגד. ודאגו שבגוגל יעלו התוצאות הכי, אתה מקיש את השם שלו בזה, בגוגל יעלה דברים לא טובים עליו. והכל כאילו אובייקטיבי, לא, זה מה שגוגל מעלה, זה לא קשור, אתה רושם זה, זה מה שיוצא, הם דוחפים את זה. ארור מכה ראהו בסתר. ארור לוקח שוחד. אף אחד לא יודע, שמתי לו בכיס. הוא יפסוק לטובתי. ארור אשר לא יקים את דברי התורה. כלומר, זה רצף של 11 ארורים שמדברים על סתר. אם בחרתם לכם לעבוד את השם יתברך, אז לא רק בגלוי, אלא בעיקר בסתר. אומרים שבאמת, באמת, רק שניים יודעים מי הוא האדם באמת. אפשר לעבוד על כל העולם. והיו כאלה שעבדו על כל העולם. יש רק שניים, הקדוש ברוך הוא ואשתו של האדם. עליהם אתה לא יכול לעבוד. כמובן שואלת אשתי, תגידי, ישאלו אותך, תגידי דברים טובים, כן, לא? ראיתי, תלוי איך תתנהג היום. היום אתה מעצבן אותי. אבל כן, רק עליהם, אבל כל העולם שאתה יכול לעבוד. אז זה המעמד הזה, וזה מה שכתוב בתחילת פרשת ראה. זה הקללה והברכה, ולכן תראו איזה דבר נפלא זה שחודש אלול, הרי קראנו את זה בראש חודש אלול, את פרשת ראה, מתחיל מיסוד הבחירה. בוא תבחר, תיקח אחריות על המעשים שלך, תבחר, תתקן את הבחירה, זה כל כך משמעותי. כל היסוד של התשובה הוא מהבחירה. אני יכול לבחור להתנהג אחרת, אני יכול לבחור להיות מישהו, אני יכול לבחור להשתנות. זה קראנו את זה בשבת. כן. איך? חדור קיבלו, כלומר זה היה יפה. היה כמה תחנות. זו התחנה הראשונה של הבחירה, ובפורים החדור קיבלו לגמרי, אבל זה התחיל כבר פה. זה התחיל כבר פה. עכשיו נשאר לנו, כן. כן, יפה. אתה אומר אפשרות, כן? כלומר, אני שומע מה שאתה אומר, אני שומע. בוא נראה, אני אגיד את דבריו בצורה יותר איזה. כתוב ככה, אהרון, נכון, אהרון? אהרון מציע ככה. והיה ביום אשר תעברו את הירדן אל הארץ, אשר אדוני אליך נותן לך, והקימותה לך אבנים גדולות, וסתה אותם בסיד. וכתבת עליהן כל דברי התורה הזאת בעוברך, למען אשר תבוא אל הארץ וכו'. כל זה קורה איפה? בגלגל. ואז אהרון רוצה להגיד, והיה בעוברכם את הירדן, בשלב ב', תקימו את האמנים האלה אשר אנוכי מצווה אתכם היום בהרי עיבל, וסתה אותם בסיד. ובנית שם מזבח על שמלך, וזה כאילו היה שתי מעמדות. זו אפשרות מעניינת. חז"ל במסכת סוטה לא סוברים. ככה, אלא הם נוקטים. האמת, נראה לי כמו יותר הפשט, שזה מדובר על רצף אחד. כלומר, תוציאו אבנים מהירדן, כי לא כתוב בשום מקום בספר יהושע,
שעשו מין דבר כזה עם סיד בגלגל. זה לא כתוב בשום מקום. הגלגל בספר יהושע הוא כתוב על שם הברית מילה שהייתה שם. היום גלותי את חרפת מצרים עליכם, זה גם לא נכנס בשום מקום. הם מיד מלו ועשו פסח ו... אז לכן חז"ל במסכת סוטה בדף ל"ו אומרים שמדובר באמת במעמד אחד, ברצף אחד, הם לקחו אבנים, הלכו איתם כל הלילה, הקימו וחזרו. בסדר? יפה. עכשיו, השאלה שלך מביאה אותנו, בדקות שנשארו לנו מהשיעור, לביצוע. מה קרה בביצוע? כאן קרה דבר מאוד מעניין. בספר יהושע. ראינו שבציווי, אלה שני מעמדות נפרדים שלא אמורים להיעשות באותו זמן. בביצוע, תסתכלו בבקשה בספר יהושע פרק ח', פסוק למד. אז יבנה יהושע מזבח לאדוני אלוהי ישראל בהר עיבל, כאשר ציווה משה עבד אדוני את בני ישראל. ככתוב בספר תורת משה, מזבח אבנים של אמות אשר לא הניף עליהם ברזל. ויעלו עליו עולות לאדוני ויזבחו שלמים. ויכתוב שם על האבנים את משנה תורת משה אשר כתב לפני בני ישראל, וכל ישראל וזקניו ושוטרים ושופטיו עומדים מזה ומזה לארון נגד הכהנים והלווים, נושא ארון ברית אדוני כגר כאזרח, חציו אל מול הר גריזים והחציו אל מול הר עיבל, כאשר ציווה משה עבד אדוני לברך את העם ישראל בראשונה. ואחרי כן קרא את כל דברי התורה, הברכה והקללה, ככל הכתוב בספר התורה. לא היה דבר מכל אשר ציווה משה אשר לא קרא יהושע נגד כל קהל ישראל ואנשים והטף והגר הולך בקרבם. מה כתוב כאן? הוא חיבר את המעמדות למשהו אחד. קראנו עכשיו את שתי המעמדות. נכון? קראנו גם את המזבח בהר עיבל וגם את הברכה והקללה בהר גריזים והר עיבל. וחז"ל אומרים שיש על זה ביקורת על יהושע. חז"ל אומרים ככה, למה נענש יהושע במפלה בעי? בגלל שביטל את ישראל מפירייה וריבייה לילה אחד. איזה לילה הוא ביטל אותם מפירייה וריבייה? הלילה הזה. איך שהם נכנסו, הוא לקח את כל העם איתו למסע הזה, בנה את המזבח בהר עיבל, ועשה את המעמד בהר גריזים והר עיבל בעת ובעונה אחת, וחזרו חזרה לגלגל. והמסע המטלטל הזה, כן, כן, אתה רואה? נגד כל קהל ישראל, כן, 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 ואנשים ועטף. כאילו הוא לחץ אותם מאוד מאוד חזק. ועשה את זה בבת אחת, וחז"ל אומרים שעל זה הוא נענש. עכשיו, למה הוא עשה את זה? מה הסיבה? מדוע יהושע בחר? כן. הצדיק. כן. אמן. שנזכה להיות צדיקים. אמן. אם נהיה צדיקים. למה יהושע עשה את זה? אפשר לראות, בזה נסיים. אפשר לראות לאורך ספר, תחילת ספר יהושע, שיהושע מנסה מאוד מאוד להרים את הרף אחרי מות משה. היה פחד שאחרי מות משה יהיה איזה נפילה. אז יהושע מרים את הרף. הוא מרים את הרף בזה שהוא אוסר עליהם לקחת שלל ביריחו. הוא מרים את הרף בזה שהוא אומר, מיד שנכנסים לארץ ישראל, נעשה את המעמד. כלומר, הוא בעצם בא לו, מה שמפחיד את יהושע, מה שהוא חושש, שתתחיל איזו זליגה על הפרטיות. יכבשו, כל אחד יכבוש את הנחלה שלו, וכל אחד ילך לזה שלו. מיד הוא כאילו מייצב אחיזה ואומר, אנחנו עכשיו בתקופה כללית. האידיאל הכללי קודם להכל. מזכיר מאוד את התנועה הקיבוצית בתחילתה, כן? שהיה האידיאל של הקולקטיב קודם לכל פרט, ולכן יכול היה האדם להגיע שהוא פרופסור לפיזיקה גרעיני, לא פיזיקה ומתמטיקה, והוא אומר לו, אדוני, הקיבוץ צריך שתעבוד בגן ירק מעכשיו עד שתמות. וזה מה שהיה. אל תתחיל להגיד, אני, יש לי כישרונות. אז זה מה שהקיבוץ צריך עכשיו, נגמר הסיפור. היה יהודי רב זכויות, קראו לו שאול אביגור. שם שלו אמיתי היה שאול מאירוב. אבל נהרג לו בן במלחמת השחרור, לבן הזה קראו גור, הוא נהרג בסג'רה, אחרי שהבן הזה נהרג הוא החליף את השם משפחה לשאול אביגור. למה? כי שאול אביגור היה לו תפקיד, יש עליו ספר שכדאי לקרוא, הספר נקרא אלום ונוכח בכל, הוא היה אחורי הקלעים של המון המון דברים. בעיקר במלחמת השחרור הוא התעסק ברכש של נשק למדינה הצעירה, שזה היה קריטי, והוא היה בעולם. ואשתו כותבת לו מכתבים, קראו לאשתו חנה. אומרת לו, תבוא לארץ,
הילד, גור, הולך למלחמה, תבוא להיפרד ממנו. הוא אומר לה, אני לא יכול. המצב חמור, ואני לא, אין לי שום אפשרות לבוא. והיא מתחננת לפניו, תבוא. הוא אומר לה, אני לא יכול. והבן שלו יוצא למלחמה ונהרג, והיא מודיעה לו, הוא נהרג, תבוא ללוויה. הוא אומר לה, אין לי שום אפשרות להגיע ללוויה. המצב חמור ביותר. היא מלווה אותו, ואומרת על הקבר של הילד, ילדתי לבד, גידלתי לבד, אני קוברת לבד. וכשהוא חזר, אז הוא שינה את השם משפחה, וביקש להחליף תפקיד, ונשאר טיפה יותר בארץ וכו'. הוא אומר, מה זה אתה? כאילו, עכשיו אין ילדים, אין בית, אין משפחה, אין כלום. מה כלל ישראל? כאילו, לשם יהושע לוקח. וכנראה הרף הזה היה גבוה מדי. גבוה מדי. מזכיר גם את מה שעשה שאול בקרב בפלישתים, נכון? לא לאכול. ואז מה קורה? אם אתה מציב רף גבוה, וכולם, זה מעולה, אבל אם זה גבוה מדי והם נשברים, העם אוכלים על הדם, יונתן עובר על השבועה, נהיה תקלה. יהושע כאילו רצה על ההתחלה למרכז את המשימה, אל תתחיל עכשיו לחפש את הנחלה, הנה פה אני אגור, פה נבנה את הבית, פה יהיה סדר, שום דבר, אנחנו עכשיו בכיבוש הארץ, לא לוקחים שלל פרטי, לא לוקחים איזה, הוא אסר את השלל, זה גרם לאחן למעול בשלל, ואז הם נפלו בעי. הוא לקח אותם למסע הזה, זה ביטל פירה וריבייה. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא, כאילו הדבר הזה ביקורת. מה שיהושע עשה, אבל תראו, זה דבר מאוד מאוד יפה לראות את זה. הוא לקח את שתי המעמדות שדיברנו עליהן, מעמד הר סיני של ארץ ישראל של הבחירה, ומעמד הר עיבל שפונה אל הגויים, חיבר אותם למעמד אחד, ביום שהם נכנסו ועברו את הירדן, לכן זה כתוב בצורה... יפה, אז תסתכל כאן בפרשנים... זה יפה, תסתכל כאן, יפה, הרד"ק, תסתכל הרד"ק, רש"י וכולי, כולם אומרים, אין מוגדר מאוחר בנביא, וזה המילה אז. אז הכוונה, אני מחזיר אותך רגע, כאילו, תיארתי לך את רצף האירועים, שנייה, אז, כשנכנסנו, בנה יהושע את כל ה... בסדר? ואין מוגדר מאוחר בנביא, ולכן זה מתואר, לכן מתחילה המילה אז. לא כמו שזה כתוב על הסדר, כי כתוב כאן, כאשר ציווה משה עבד אדוני בני ישראל, ומה משה ציווה? אתה אמרת את זה בעצמך, ביום אשר תעברו את הירדן. לא יעלה על הדעת שיהושע יעבור על דברי משה. אבל כתוב כאן יותר, נכון, הוא חיבר את המעמדות. זה היה מין שיעור פתיחה כזה לבחירה, וארץ ישראל, ופרשת שבוע ותנ"ך, ובעזרת השם בשבוע הבא נחזור לסדר הקבוע שלנו בספר שמואל. תזכו במצוות.